בוקר טוב, חברים יקרים. שמי ברוך, וגם אני מתרגש להיות פה היום. ומתכוון לפתוח את היום באמת גם בשמו של דוקטור מוחמד דיאב, עמיתי וחברי לדרך. ודווקא ביום הזה, שהוא יום השלום הבינלאומי בעולם, וגם יום השוויון בין הסתיו והאביב. כך שזה יום מאוד מיוחד בעולם. אני יודע שבהרבה ערים, ראשי, גם ערים ממש משמעותיים, ראש העיר, ראשי ערים לוקחים את זה על עצמם לארגן את יום השלום בעולם. והקהילה העירונית מעורבת בזה. ומועצות העירייה מתייחסות. זה בתשומת לב מאוד גדולה. אני לא יודע אם יש משהו שמתרחש כרגע היום בארץ, אז אנחנו כיווננו ליום הזה. וזה טבעי דווקא לעשות את זה. הדבר הזה הוא המשך לכנס שקיימנו כאן באוניברסיטה על האלימות והגזענות. יהיו עוד פורומים כאלה של שיחה בינינו. אני חושב שהשיחות בינינו הן מאוד חשובות. זה יוביל גם לקראת הכנס הבינלאומי שיתקיים בארץ, מבחינת עושים שלום זה הראשון, אבל זה משותף לאקדמיה ולשטח, וזה יתקיים במאי 2015. אני מבקש להביא לפניכם כמה משפטים על הערכים שלנו כאנשי מקצוע. מאין אנחנו באים ומה הדרך המשותפת שלנו. ואני אעשה את זה תוך כדי התייחסות לכמה משפטים הסופר דוד גרוסמן אמר בכנס של עיתון הארץ על השלום. הוא דיבר על התקווה והייאוש. ואמר שיש בנו תכונות המושרשות ב-DNA שלנו, ואנו מתקשים להשתחרר מהן. על אף שאנחנו מעצמת על במרחב שלנו. ולצד האמור לאל, מקצוע עבודה סוציאלית, היא מושתתת גם על אופטימיות ריאלית, על התקווה. התקווה היא המנוע של, גם של החינוך וגם של הרווחה, אולי של החברה האנושית בכלל. באותו נאום דוד גרוסמן סיפר על שני דגים צעירים, ואתם ודאי זוכרים, בסוף הוא מציע לנו להקשיב למים. מטאפורה הזה גם שנביט לעיניים, למציאות בעיניים. ואז אנחנו יכולים להיווכח כמה אנחנו מושפעים מהסיסמאות שמסביבנו, מהרעש שמסביבנו. ואף אם אנחנו משתדלים להיות שונים, יש את הרגישות ששמענו כרגע, עדיין הדבר הזה מאוד קשה לנו. ואנחנו גם ערים לכך שהאלימות מאוד, מאוד גואה בחברה שלנו. המים האחורים של הגזענות, האלימות ואי הצדק ואי השוויון. וכל אלו עומדים ביחס ישיר לחלוקת המשאבים הבלתי שוויונית. כן? וזה לא שאין לנו משאבים במדינה או קרקע לדיור. אבל כשמקצים כסף לביטחון ובמיוחד להתנחלויות, הכסף תמיד בנמצא. כל התקציבים האלו נלקחים מהרווחה, מהחינוך, מהבריאות. מסתבר שאין מחלוקת בינינו, אנשי המקצוע, לבין אנשי הביטחון, בנושא אחד. וכך, אני מדבר על מומחי הביטחון, שטרור אי אפשר לחסל בטרור. ולמרות זאת, הממשלה נותנת מענה בסימפטומים בלבד, ומתעלמת משורשי התופעות. תהליך חלוקת המשאבים הוא חסר אופק חברתי, מדיני או כלכלי. אני רק רוצה להוסיף שהסתפקות בתקווה בלבד לא יביאו לתוצאות המקוות. אני מניח שזו הסיבה לכך שרבים מכם באתם לכאן היום מחלקים שונים של הארץ, ואני מודה לכם על כך. ואני עצמי באתי כאן להקשיב וללמוד. ויש לי תקווה שביחד נוכל להגיע לתובנות. התובנות מצויות בתוכנו. נבחר דרך,
דרך שתרסם את רגשי השנאה והפחד, הגזענות והאלימות. אולי נוכל למצוא מענים קונקרטיים ומעשים, כי האתיקה המקצועית שלנו מחייבת אותנו מכך. אז אני אשמע כבר מהפמיניסטים שלנו עכשיו, ואני מניח שהדים מהדברים שלנו יעברו ל-1400 חברי ארגון עובדים סוציאליים לשלום ולרווחה, ולאקדמיה כמובן, בשטח, שכולם מצפים לתובנות האלה שייצאו מהשיחות, גם מהשיחות הלוחות שאנחנו נשתף בינינו אחרי זה. אז אני מברך שזה יום מוצלח, ואני מודה גם לפרופסור בלה דוידסון על האכסניה, וגם על השותפות של אוניברסיטת תל אביב בכנס המשמעותי הקודם, וכל שיתוף הפעולה הזה, וגם האחרים שנמצאים כאן. כמובן לתמיר אשלן, שהוא באמת בא עם היוזמה הזו, ולכולכם, אני מקווה שזה יהיה לנו יום עם הקשבה עמוקה והפריה הדדית. תודה כמובן לליזי ולגיא ולצוות ולכולכם, ואני מזמין את דוקטור ירון יגיל.